התקוות שלנו לפריז. אבישג סנדברג, מדליסטית הארד מטוקיו 2020, מגיעה לפריז עם ציפיות גדולות. לאחר הזכייה במדליה ההיסטורית בענף, מדליה שגם הפכה אותה לספורטאית הצעירה ביותר שזכתה במדליה עבור ישראל, סנדברג בת ה-22 הבטיחה בפעם השנייה ברציפות את מקומה במשחקים. ארטיום דולגופיאט, האלוף האולימפי בן ה-27, הפך לסנסציה בין לילה לאחר שזכה במדליית זהב אולימפית היסטורית בטוקיו 2020 בתרגיל הקרקע. דולגופיאט הינו הספורטאי הישראלי המאותר ביותר בכל הזמנים, כשברזומה שלו בין היתר התואר אלוף עולם ופעמיים אלוף אירופה בתרגיל הקרקע. שרון קנטור, המשלחת הגדולה ביותר שהייתה לאיגוד השייט בישראל למשחקים האולימפיים מזו של עכשיו, שכוללת 8 מתחרים ומתחרות בשבעת גמים. 778 קילומטרים מפרידים בין פריז למרסיי שתארך את תחרויות השייט והגלישה. מי שמועמדת מובהקת למדליה אולימפית במשלחת הישראלית היא גולשת הרוח שרון קנטור. קנטור, בת ה-21, היא אלופת העולם הנוכחית, מנצחת תחרות ההכנה למשחקים האולימפיים במרסיי וסגנית אלופת אירופה ב-2023. נבחרת ההתעמלות האומנותית. נבחרת ההתעמלות האומנותית היא אחת מהמעמדות הבחירות למדליה במשחקים האולימפיים. לאחר שנתיים פנומנליות מבחינתן, הבנות מגיעות כפייבוריטיות לעמוד על הפודיום בפריז. 5 המופלאות שמרכיבות את הנבחרת הקבוצתית הן אופיר שחם, דיאנה סברצוב, אדר פרידמן, רומי פריצקי ושני בקנוב. רז הרשקו, אלופת אירופה הטריה בת ה-26, תופיע גם היא בפעם השנייה במשחקים האולימפיים. רז הייתה שותפה למדליית הארד הקבוצתית מטוקיו 2020 וסיימה שם במקום התשיעי בתחרות האישית. גם בעבור הרשקו השנתיים האולימפיות היו מצוינות. ב-2022 זכתה בזהב בגרנד סלאם תל אביב ומדליית כסף בגרנד סלאם אנטליה, זהב בגרנד סלאם מונגוליה, ובקיצור, ים של מדליות והצלחות. נסטיה גורבנקו, בראש משלחת השחייה, השחיינית הטובה ביותר בהיסטוריה של השחייה בישראל, אנסטסיה גורבנקו, שכבר העפילה לגמר אולימפי בשחייה בטוקיו 2020. היום השלישי של התחרויות בבריכה יהיה לאחד הימים החשובים בחייה. ביום זה, גורבנקו תקפוץ למשחק חשוב ביותר עבורה, 400 מטר מעורב חופשי. השחיינית שברה את שיאה במשחק הזה לא פחות מ3 פעמים רק בחודשיים האחרונים, וזכתה בו במדליית הכסף ההיסטורית באליפות העולם, בקטר בתחילת השנה.